לקרוא קטעים מתוך הפואמה, והיא שמה מעיל פרווה, מוקדש לאימא שלי, והשתמשתי כפתיחה, השתמשתי בפסוק מתוך שיר של דן פגיס, אירופה מאוחר. הפסוק אומר, כאן לעולם זה לא יקרה, את עוד תראי, כאן לעולם. כלומר, האמונה הזאת שבאמת, שום דבר לא יקרה, אפשר לנסוע, יש מלחמה בפולניה, אז למה צריך להימנע מלנסוע לליטא וכו'.